שלום, שמי אשר מוצני, ובסרטון זה, במסגרת המקצוע עיבוד אותות ספרתי, אנחנו נתחיל את הנושא של מערכות לניירות וקבורות בזמן, LTI. בחלק הזה אנחנו נתחיל לדבר על קריטריונים לסיווג מערכות. יש כמה קריטריונים לסיווג מערכות. הראשונות שאנחנו נדבר עליהן זה ליניאריות וקביעות בזמן, בהמשך נדבר על סיבתיות, זיכרון, הופכיות ויציבות. בואו נתחיל. מה זה בכלל מערכת? אז מערכת אנחנו מגדירים הגדרה כמכלול של רכיבים שמבצעים פעולה מסוימת. מה הכוונה? אם יש לנו פה מערכת מסוימת, יש לנו את הכניסות לתוך המערכת, המערכת מבצעת משהו, תכף נראה מה, וכתוצאה מזה אנחנו מקבלים תוצר, שהוא ה-Y של T במקרה הזה. אותו דבר גם לגבי מערכות בדידות, זה לגבי מערכת רציפה. אותו דבר גם אם אני לוקח אות בזמן בדיד, המערכת בסופו של דבר תפיק לי אות בזמן בדיד, Y של N, על פי המאפיינים של המערכת. יש לנו גם מערכות משולבות, למשל במקרה הזה יש לנו במבוא אות רציף, שבמוצא של המערכת הוא יפיק לי אות בדיד. מערכת כזאת נקראת דוגם. והפעולה הפוכה, אם יש לי אות בדיד שנכנס לתוך המערכת ובמוצאו מפיק לי אות רציף, למערכת הזאת נקרא משחזר. זה הנושא שראינו בסרטונים הקודמים. אז כאמור, מערכת לוקחת אות בכניסה, איזשהו אות מסוים שאנחנו עוד נראה דוגמאות X של T, ובמוצא אנחנו נקבל אות אחרת בהתאם למערכת שנכנסנו אליה, ואותו דבר גם באות בדיד. אנחנו צריך לסווג את המערכות על פי מספר קריטריונים, איך המערכת מתנהג. הקריטריון הראשון שאנחנו נבדוק זה ליניאריות. מערכת תהיה ליניארית רק אם מקיימת את שתי התכונות הבאות. התכונה הראשונה זה חיבוריות, והתכונה השנייה זה הומוגניות. המערכת חייבת לקיים את שני התנאים האלה, גם את חיבוריות וגם את הומוגניות, על מנת שאנחנו נוכל לומר שהמערכת הזאת היא ליניארית. אבל מה זה חיבוריות? מה זה הומוגניות? בואו נתחיל. בואו נראה מה זה חיבוריות. ההגדרה של חיבוריות היא תגובת המערכת לסכום אותות בכניסתה, חייבת להיות שווה לסכום התגובות של כל אות בנפרד. למה הכוונה? אם נסתכל את זה בנוסחה, אנחנו נאמר כזה דבר, שאם יש לי מערכת מסוימת שפועלת על סכום של אותות בכניסה, יש לי אות X1 ויש לי אות X2 סכומם, ואז אני מפעיל את המערכת, או אני לוקח מערכת, מפעיל אותה על X1, לוקח את המערכת, מפעיל על X2 ואז מחבר, החיבוריות אומרת ששניהם חייבים להיות שווים. כדי להבחין קצת יותר למה אנחנו מתכוונים, נראה את זה בצורת סרטוט. במקרה הזה אנחנו ניקח את ה-X1, את המבוא X1, נחבר אותו סיגמה למבוא X2, ואז נכניס את זה כמבוא למערכת ונקבל את Y של T. במקרה הזה אנחנו לוקחים את X1, מכניסים אותו למערכת, לוקחים את X2, מכניסים למערכת, ואז אנחנו מחברים את היציאות של המערכות ומקבלים מוצא אחד של YT. אם YT במקרה הזה ו-YT במקרה הזה שווים, נוכל לומר שהמערכת הזאת היא מתאימה לתכונת החיבוריות. בהמשך אנחנו נראה דוגמה איך זה מתקיים. נמשיך ונבדוק את התכונה הבאה, את ההומוגניות. מה זה הומוגניות? הומוגניות, אנחנו יכולים להגדיר תגובת המערכת לאות כניסה המוכפל בקבוע שווה להכפלת תגובת המערכת בקבוע. אם הבנתם משהו, נותן לכם מה שאתם רוצים. אז בואו נמשיך הלאה ונראה למה הכוונה. אם נסתכל בנוסחה, אנחנו אומרים, יש לנו פה מערכת שאני לוקח את המבוא שלה ומכפיל במספר מסוים. או אני לוקח את המערכת עצמה, קודם כל מפעיל אותה למבוא XT, ורק אחר כך אני מכפיל אותה בקבוע מסוים. אם בשני המקרים האלה המוצא שלי שווה, ה-Y של T שווה, אנחנו אומרים שהמערכת היא הומוגניות.
אבל כפי הנראה, אתם עדיין לא הבנתם, אז בואו נראה את זה בגף, בסרטוט. אנחנו רואים במקרה הזה, אנחנו לוקחים את אות המבוא, מכפילים אותו בערך קבוע, נקבל אלפא כפול X של T. נכניס את זה כמבוא למערכת, שאנחנו נקבל Y של T. זה המקרה הזה. קודם כל מכפילים, ואז מכניסים למערכת. במקרה הזה, אנחנו לוקחים את ה-X של T, את המבוא, מכניסים למערכת, זה החלק הזה, ורק אז אנחנו מכפילים, המשולש מציין הכפלה באלפא. אם בשני המקרים Y של T שווה, נוכל לומר שהמערכת הזו הומוגנית. נשלב כרגע את שני התכונות האלה, את החיבוריות ואת ההומוגניות, ונראה את זה בתור מערכת אחת. איך זה בא לידי ביטוי? אם אני לוקח את הפונקציה הבאה, בעצם אני אומר, אני לוקח אלפא כפול מבוא x1, ועוד בטא כפול מבוא של x2, ואת שניהם אני מכניס למערכת, בעצם יש לי פה גם את הכפל בתכונת ההומוגניות וגם את החיבור של תכונת החיבוריות. אם זה יהיה שווה ל-X1, למבוא X1 שנכנס למערכת ואז אני מכפיל אותו, ועוד מבוא של X2 שנכנס למערכת כפול הבית המספר הקבוע, אז אנחנו אומרים שיש לנו בעצם גם את תכונת ההומוגניות וגם את תכונת החיבוריות. איך אנחנו נראה את זה מבחינת סרטוט? במקרה הזה אנחנו רואים שאנחנו לוקחים את x1, x1 מכפילים פי אלפא, לוקחים את בטא מכפילים ב-x2 ומסכמים אותם ביחד, וזה הופך להיות המבוא למערכת שלי, זה נכנס למערכת, וביציאה נקבל בעצם את הפונקציה הזאת. זה תגובת המערכת לסכום שני אותות שהוכפלו בקבועים שונים. קודם כל אני מכפיל את המבוא ואז אני מכניס את זה למערכת. לעומת זאת, החלק הימני של הפונקציה, אנחנו יכולים לראות שבעצם לקחנו את ה-x1, הכנסנו למערכת, x1 הכנסנו למערכת, הכנסנו את x2 למערכת, ואז הכפלנו את x1 באלפא, את היציאה של x1 של המערכת באלפא, הכפלנו את מה שיוצא לי מהמערכת שנכנס אל ה-x2 בבטא, וכשאנחנו מחברים ביניהם, מקבלים את הדבר הזה. אם שניהם שווים, המערכת הזאת היא ליניארית. בואו נראה דוגמה. נתונה מערכת בזמן בדיד, המקיימת את הקשר המתמטי הבא. כבר אם המערכת הנתונה היא ליניארית. אז קודם כל נראה מה הקשר, וננסה להבין איך אנחנו בודקים אם היא ליניארית. הקשר הזה אומר שהמוצא שלי, y של n, זה בעצם המבוא, x בריבוע, של n וחלקי x של n מינוס 1. כלומר המבוא זה המערכת, בעצם אני מכניס לה x של n ומעלה אותה בריבוע ולוקח את ה-x של n מינוס 1 ומחלק האחד בשני. אנחנו צריכים לבדוק אם המערכת ליניארית, כלומר האם היא הומוגנית והאם היא עומדת גם בתנאי החיבוריות. בואו נתחיל לבדוק האם המערכת הזאת היא הומוגנית. כדי לבדוק אם היא הומוגנית אנחנו נעשה את הדבר הבא. פעם אחת אנחנו נבדוק, ניקח את ה-x של n, נכפיל אותו בקבוע ונראה מה נקבל, ופעם אחרת נעשה קודם כל את הפונקציה עצמה ואז נכפיל באלפא. בואו נראה קודם כל את זה, לוקח את ה-x של n, מכפיל באלפא, מה הכוונה? כל מקום שיש לי פה x של n, אני אכפיל אותו באלפא. כלומר פה יש לי x בריבוע, אז הפעם יהיה לי אלפא כפול x שהכל בריבוע. ופה יש לי xn מינוס 1, אז אני אעשה אלפא כפול xn מינוס 1. כלומר, בכל מקום שיש לי את ה-x, אני מכפיל אותו במספר קבוע באלפא. במקרה הזה, אני מקבל אלפא בריבוע כפול x בריבוע, חלקי אלפא כפול x של n. כאן יש לי אלפא בריבוע, כי אלפא בריבוע ו-x בריבוע. האלפא הריבוע פה יצמצם עם האלפא שהייתה לי פה ונשאר לי המספר הזה. אני אחדד שוב, כאן יש לי אלפא בריבוע וכאן יש לי כפול אלפא שבא מפה, אלפא כפול, ופה יש לי את האלפא בריבוע כפול x בריבוע. כאן אלפא בריבוע זה אלפא כפול אלפא וכאן יש לי אלפא, ולכן שני החלקים האלה מצטמצמים וזה מה שאני מקבל.
ובואו נבדוק עכשיו את ההמשך. הפעם אנחנו ניקח ולא נכפיל את ה-X באלפא, ואז נכניס למערכת, אלא קודם כל נפעיל את המערכת, ואז נכפיל באלפא. הרי המערכת שלי הוא Y של N, שזה המערכת שלי, זה ה-Y של N שלי, כלומר X בריבוע חלקי X מינוס 1. ואת כל זה נכפיל פי אלפא. מה בעצם אנחנו רואים? אנחנו רואים שהמערכת הזאת והמערכת הזאת בדיוק אותו דבר. אלפא X בריבוע חלקי XN. זה וזה זהים. מכיוון ששניהם זהים, גם במקרה שמכפילים את X באלפא וגם במקרה שמכפילים את המערכת פי אלפא, אז אנחנו מקבלים ששני הביטויים האלו זהים, ולכן המערכת הזאת מקיימת את תנאי ההומוגניות. אבל כדי לדעת אם המערכת ליניארית, היא לא צריכה להיות רק הומוגנית, אלא היא צריכה גם לעמוד בתנאי החיבוריות. בואו נבדוק אם המערכת הזאת עומדת בתנאי החיבוריות. נעשה את הדבר הבא. קודם כל ניקח את הפונקציות כניסה x1 ו-x2, נחבר אותם ואז נכניס אותם למערכת. איך זה בא לידי ביטוי? שוב, בכל מקום שיש לי פה X, אני אעשה X1 ועוד X2. במקום זה אני אכניס שתי אותות, X1 ו-X2. במקרה הזה יהיה לי X1 ועוד X2 בריבוע, כי במקום ה-X אני מכניס שתי אותות, את X1 ועוד X2, ושניהם ביחד בריבוע. למטה, בדיוק אותו דבר. אני לוקח את X1 של N-1 ו-X2 של N-1 ומחבר אותם. וזה מה שאני מקבל כשאני עושה תגובת המערכת לסכום אותות בכניסתה. כלומר, בכניסה אני מכניס שתי אותות לתוך המערכת. זה דבר אחד. עכשיו בואו נבדוק האם כשאנחנו לוקחים ועושים סכום של התגובות לכל אות, כלומר, כשאני לוקח X1 מכניס למערכת, X2 מכניס למערכת, מה אני מקבל? אז קודם כל, אם זו המערכת, אז פעם אחת זה יהיה x1 בריבוע ו-x1 n-1 ועוד x2 בריבוע חלקי x2 n-1. אני עוד פעם אומר, פה אנחנו קודם כל חיברנו ואז הצבנו את זה פה בתוך ה-x וקיבלנו בריבוע, ופה אנחנו מכניסים כל אחת מהן, כל אחת מאותות האלו, x1 ו-x2 בנפרד למערכת. מה שאנחנו רואים פה, שהאות הזו הזה והאות הזה שונים לחלוטין, ולכן שני הביטויים האלה אינם זהים, והמערכת הזו אינה מקיימת את תנאי החיבוריות. אז היא כן מקיימת את ההומוגניות, היא לא מקיימת את החיבוריות, ולכן אנחנו יכולים לומר שהמערכת הזו המערכת היא ליניארית, אך ורק היא מקיימת את שני התנאים. מכיוון שהיא לא מקיימת את שני התנאים, המערכת הזו היא מערכת לא ליניארית. אני אסכם לגבי הליניאריות. לגבי הליניאריות אנחנו חייבים לבדוק שני תנאים, הומוגניות וחיבוריות. הראינו פה דוגמה איך אנחנו עושים את זה. אם אחד מהתנאים לא מתקיים, אז המערכת לא ליניארית, היא חייבת לקיים את שניהם ביחד. בואו נבדוק קריטריון נוסף לסיבוג מערכות. הקריטריון הנוסף הוא קביעות בזמן. אז מה זה קביעות בזמן? קביעות בזמן אנחנו מגדירים כמערכת, שמערכת היא קבועה בזמן, אם עבור כניסה מוזזת מתקבלת יציאה מוזזת באותה השעיה. אנחנו בפרקים הראשונים למדנו מה זה תזוזה בזמן. ננסה שוב לתאר את זה באמצעות ציור למה הכוונה. אם אני לוקח אות מבוא, נותן לו השעיה, כלומר במקום T אלא T מינוס טאו מסוים, ואז אני מכניס את זה למערכת, אני מקבל בעצם את המערכת שמופעלת על המבוא X של T מינוס טאו. מצד שני, אם אני אקח את X של T, יכניס אותה למערכת, אז אני מקבל Y של T, שזה בעצם איזושהי פונקציה של X של T של המערכת. אם עכשיו אני אכניס אותה להשעיה, אני אקבל בעצם שה-Y של T שלי מוזז בזמן T מינוס טאו. אני חוזר עוד פעם, מבוא נותן לו השעיה, אני מקבל X של T מינוס טאו, מכניס את זה למערכת, אני מקבל בעצם X של T מינוס טאו, מערכת שמופעלת על X של T מינוס טאו. כאן, X של T לתוך המערכת, אני מקבל Y של T, ואז אני מכניס אותו להשעיה, זו ההשעיה.
אם שני המקרים האלה זהים, אם זה וזה אותו דבר, אני יכול לומר שהמערכת עומדת בקריטריון של קביעות בזמן. בואו נראה דוגמה. מה שעשינו, עשינו את הדבר הבא. לקחנו את ה-X, נתנו לו השייה, נתנו לו את התזוזה בזמן, הכנסנו אותה למערכת וקיבלנו איזושהי פונקציה מסוימת. עכשיו בואו ננסה לעשות משהו אחר. ניקח את ה-Y עצמו וניתן לו תזוזה בזמן. כלומר, כאן לקחתי את הפונקציה, הפעלתי אותה ל-X'ים, וכאן אני אקח את הפונקציה ביציאה, את ה-Y, ואני אתן לה תזוזה בזמן, ואני אבדוק אם שניהם... בואו נראה את הדוגמה. נניח שהמערכת שלנו מוגדרת על ידי y של t שווה 2x של t פלוס 3x של t מינוס 1. יש לנו מבואות, את המבוא x, שפעם אחת אני מכפיל אותו ב-2, ופעם אחת את ה-t מינוס 1 שלו אני מכפיל פי 3, וזה בעצם ה-y של t שלי, זו המערכת. עכשיו ניתן לו בעצם ל-x הזזה בזמן. מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל בעצם... שבמקום x של t, אנחנו ניתן לו תזוזה בזמן, מינוס t גדול. כלומר, יצרנו לנו פה x חדש של t, שהוא מוזז ב-t גדול. ועכשיו אנחנו נבדוק איך זה משפיע לי על המערכת בשני המקרים. מה יהיה מוצא המערכת כעת? בואו נבדוק. אנחנו ניקח את y של t, ה-y החדש של t, שמוזז בזמן. עכשיו, בעצם, מה אנחנו נאמר? אנחנו אומרים כזה דבר. שה-y החדש של t בעצם זה הפונקציה הזאת, לוקחים את ה-2 כפול האות החדש של ה-x המוזז בזמן, כלומר הפעם לא x של t אלא פעמיים x גג של t. ואותו דבר גם פה, במקום 3x של t מינוס 1 ניקח את ה-3x גג של t מינוס 1. אז בעצם במקום x של t הכנסנו את ה-x של t המוזז בזמן. הסכום הזה, בואו נראה מה אנחנו מקבלים ממנו. אנחנו נראה שבעצם אנחנו מקבלים את הדבר הבא. אתם כבר רואים חלק מהתשובה. אנחנו רואים את הדבר הבא. במקום x של t, x גג של t, אנחנו מציבים את x t מינוס t, המוזז בזמן. וגם פה בחלק הזה אנחנו נציב את אותו דבר. כאן יש לי 3x מוזז בזמן t מינוס 1, אבל אני צריך להוסיף לו עוד תזוזה של t גדול. קיבלנו את הדבר הזה. כלומר, מה שאנחנו נעשה עכשיו, על ה-y הזה, אנחנו ניתן את התזוזה בזמן. אנחנו רואים שאם אנחנו נפעיל את התזוזה בזמן על ה-y עצמו, אז בעצם t מינוס t, כאן אנחנו נכניס מינוס t, וכאן נכניס מינוס t גדול, בדיוק כמו שעשינו כאן, נכניס ישירות לפונקציה הזאת, ובעצם נקבל שאנחנו מקבלים אותו דבר. זאת אומרת, אם אנחנו מכניסים פה מינוס t, נקבל את זה. אם פה מכניסים מינוס t גדול, נקבל את זה. כלומר, הפונקציה הזאת תהיה שווה בעצם ל-y של t כשהזזנו אותו בזמן. אני מחדד את זה קצת יותר. y של t מינוס t אומר כזה דבר. קח את ה-t הזה, כל מקום שיש לך t, תוסיף לו מינוס של t. כלומר, y של t מינוס t שווה ל-2x של t מינוס t, בדיוק אותו דבר, 3x של t מינוס t מינוס 1. כלומר, גם אם אנחנו מכניסים את התזוזה בזמן ישירות פה בפונקציה, או אנחנו עושים את זה בצורה כזו, בכל מקרה אנחנו מקבלים שזה שווה לזה. ולכן אנחנו יכולים לומר שבעצם המערכת קבועה בזמן. בואו נראה דוגמה נוספת. נניח שנתונה המערכת הבאה, y של t, זה בעצם x של t המבוא כפול t. עכשיו, שוב, נעשה את זה בשני הדרכים. פעם אחת, קודם כל ניתן ל-x את הדילי ואז נכניס אותו למערכת, ופעם אחת נכניס את ה-x למערכת ואז ניתן לו את הדילי, ונראה איך, האם זה שווה או לא. אז כדי שיהיה לנו קל, בואו נחליף קודם כל את ה-x של t, נחליף אותו ב-x גג של t. כלומר, ניתן ל-x של t, ל-x של t, ניתן לו השייה. במקום t זה יהיה t מינוס t. ועכשיו נבדוק, קודם כל, מה קורה שניתן את ההשייה כרגע ככה, ונכניס את זה למערכת, נראה מה נקבל. מוצא המערכת ייראה בצורה הבאה. מה קיבלנו? y של t המוזז הוא בעצם t כפול ה-x הגג של t, כלומר המוזז, במינוי אחרות t
כפול x של t מוזז בזמן. קיבלנו t כפול t מינוס t. בעצם מה לקחנו? לקחנו את ה-x של t, נתנו לו דילי, קיבלנו x של t מינוס t. הכנסנו את זה למערכת וקיבלנו y חדש של t שזה זה, שזה בעצם t כפול x של t מינוס t. עכשיו ניקח הפוך ונכניס את ה-x של t למערכת, ואז אנחנו ניתן לו את ההשעיה של הזמן. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את הדבר הבא. מה קיבלנו? לקחתי את ה-y של t ונתתי לו את ה-delay, כלומר יש לי את ה-x של t, ואז את ה-y שקיבלתי פה, הנה, t, x, t, t, x, t, זו אני מכניס לתוך ההשעיה. כלומר, אני נותן ל-y של t, נותן לו השעיה. אז בעצם אני אקבל, במקום t, בכל מקום אמרנו שיש t, אני אעשה t מינוס t גדול. אז בכל מקום שיש לי t, פה יש לי t, אז פה יש לי t מינוס t גדול. אז גם פה t, t מינוס t גדול. וגם פה t מינוס t גדול. בעצם קיבלנו שהמערכת במקרה הזה היא t מינוס t כפול x של t מינוס t. זה ממש ממש לא דומה למה שקיבלנו פה. פה קיבלנו t כפול t מינוס t גדול. וכאן קיבלנו משהו שונה לחלוטין. הוא לא שווה למערכת הזאת. ולכן אנחנו יכולים לומר שבמקרה הזה המערכת אינה קבועה בזמן. נראה דוגמה נוספת. בואו נראה. יש לנו פה פונקציה חדשה. y של t שווה פעמיים x של n ועוד 3 פעמים x של n מינוס 2. פונקציה, ראינו כבר משהו דומה לזה בדוגמאות הקודמות. ובואו נבדוק האם היא קבועה בזמן. כמו שעשינו עד עכשיו, בואו נגדיר x גג של n כאות מוזז בזמן. x של n, במקום x של n, אנחנו נעשה n מינוס m. איזשהו זמן מסוים, בדוגמה הקודמת עשינו t גדול, אבל עכשיו m, זה ממש לא משנה. אנחנו בעצם נותנים לו תזוזה בזמן. זה ה-n, ה-x של n החדש שלנו, x גג. עכשיו נראה איך המערכת הזאת מתנהגת. במקור, בעצם y של n, y של n, זה הפונקציה, המערכת שמופעלת על המבוא x של n. כש-x של n הוא כאן זה. כלומר, זה וזה אותו דבר, y של n מופעל על x של n. עכשיו בוא ניקח וניתן את התזוזה בזמן, נכניס במקום ה-x של n פה, נכניס את ה-x גג של n. מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל את הדבר הבא. אנחנו בעצם מקבלים ש-y גג של n שווה מערכת הפונקציה של x גג של n. כלומר, לוקחים את הפונקציה ועושים x של n מינוס m, כי x גג זה עם תזוזה בזמן. בעצם מה שעשינו הוא את הדבר הבא. אנחנו בעצם לקחנו את ה-x של t, עשינו לו השעיה, הנה זה פה, זה x של t מינוס t, במקרה זה מינוס m, הכנסנו למערכת, ומה אנחנו מקבלים? בואו נראה מה קיבלנו. במקרה הזה קיבלנו פעמיים x גג של n ועוד 3 פעמים x גג של n מינוס 2, בדיוק אותו דבר. אבל במקום ה-x, מה זה ה-x של n? x גג, סליחה, מה זה ה-x של גג? x של גג זה זה, ולכן אנחנו מקבלים פעמיים x n מינוס m, פשוט מחליפים, בהתאם לנוסחה הזאת, ועוד 3 פעמים x של n מינוס m מינוס 2. אז זה כאשר לקחתי את האות המבוא, עשיתי לו השעיה, אות המבוא, עשיתי לו השעיה, ואז הכנסתי אותו לתוך המערכת וקיבלתי את הדבר הבא. עכשיו אנחנו נעשה הפוך. אנחנו נתן את ההשעיה על הפונקציה עצמה. כלומר, נקבל את הדבר הבא. אנחנו לוקחים את הפונקציה עצמה. פונקציה עצמה, את ה-x של n, ועל ה-y שלו אנחנו עושים לו השעיה. כלומר, יש לי y של t מינוס הטאו שלי, מינוס ההשעיה, מינוס ה-m. מה שאנחנו נקבל, כאמור, כמו שעשינו בתרגילים הקודמים, בכל מקום שיש n, נעשה הפעם n מינוס m, כי על ה-y אנחנו נותנים לו את השעיה של m. ואז אנחנו מקבלים של 2 כפול x של n, אבל הפעם מינוס m, ועוד 3 פעמים x של n מינוס m מינוס 2, מוסיפים את ה-m. ובעצם קיבלנו ששתי האותות האלה זהים. גם האות הזה 2x של n מינוס m ועוד 3xn מינוס m מינוס 2, זה במקרה הזה,
שווה למקרה הזה בול אותו דבר, ולכן אנחנו אומרים שהמערכת הזאת היא קבועה בזמן. בואו נראה דוגמה נוספת ואחרונה. נתונה מערכת בזמן בדיד, המתוארת באמצעות המשוואה y של n שווה en כפול x של n. האם המערכת קבועה בזמן? נעשה פה בדיוק כמו שעשינו עד עכשיו. בואו נבדוק קודם כל מה זה x של n. x של n, אנחנו נגדיר כמו שהגדרנו עד היום, x של n מינוס תזוזה בזמן, l מסוים. שימו לב שלא חייב להיות t, לא חייב להיות m, לא חייב להיות l, כל תזוזה בזמן, אנחנו נסמן זה באיזה עוד שיתאים במבחן. כאמור, אנחנו יודעים שהפונקציה שלנו, y של n, אם אנחנו מכניסים למערכת את x של n, אנחנו מקבלים את y של n. כלומר, הפונקציה עצמה זה n, x של n. עכשיו אנחנו ניקח ונציב את זה, בואו נראה מה y גג של n, בהתאם ל-x גג של n, שאנחנו מזיזים את ה-x בזמן. מה שנקבל, נקבל את הדבר הבא. ה-y גג של n הוא הפונקציה של x גג של n. כלומר, פונקציה של x של n מינוס l. אם נמשיך, אנחנו נראה בעצם ש-y גג של n זה nx גג של n, בדיוק אותו דבר. כלומר, x גג הוא x n מינוס l, כלומר n שכפול x n מינוס l. כלומר, ה-y המוצא שלי אחרי שהזזתי את ה-x בזמן זה n כפול x n מינוס l. עכשיו נעשה כמו שעשינו בפעם הקודמת, ונכניס את הפונקציה של המוצא, נזיז אותה בזמן. ואז אנחנו מקבלים את הדבר הבא. כלומר, y של n מינוס l, הפעם אנחנו את המוצא מזיזים בזמן. אמרנו כל פעם שיש לי n, אני אכניס n מינוס l. כל פעם שיש לי n, אני אחליף אותו ב-n מינוס l. כלומר, פה n מינוס l, n הזה זה יהיה n מינוס l, וה-n הזה יהיה n מינוס l. אנחנו רואים שבמקרה הזה, שזה מקרה אחד, ובמקרה הזה אנחנו מקבלים שתי פונקציות שונות, ולכן אנחנו יכולים לקבוע שהמערכת אינה קבועה בזמן. בואו נראה את זה בדרך נוספת. אותה פונקציה, הפונקציה x של n, אני מכניס למערכת ואז אני מקבל את y של n, שזה בעצם n כפול x של n. נגיד ש-x של n נתון על ידי הגרף הזה. כלומר, כש-n שווה 0, x של n הוא 3, כש-n שווה 1, אז x של n הוא 2, וכן הלאה. בואו נראה איך המערכת מגיבה. כלומר, נכניס את הדברים האלה, את הפונקציה הזאת פה בפנים, ונראה איזה y אנחנו מקבלים. נעשה טבלה. נעשה טבלה, ונתחיל ליצור בה את ה-n. n יכול להיות מ-0 עד אין סוף, כרגע ניקח עד 7, כי הפונקציה הזאת מוגדרת רק בין 0 ל-4 לפי הגרף. וכעת לטבלה אנחנו נכניס את הערכים של x של n. ב-0 זה 3, ב-1 זה 2, ב-n 2 אז אני מקבל מינוס 1, ב-n 3 זה 5, וכן הלאה. עכשיו ניתן תזוזה ב-2 לפונקציה, ל-x של n. כלומר, x גג תהיה x של n מינוס 2. מהסדרה הקודמת של הסרטונים ראינו שתזוזה במינוס 2 זה בעצם תזוזה ימינה על הציר ב-2. כלומר, הנקודה הזאת של ה-3 תעבור להיות על ה-2. ה-1 יזוז לכאן. כלומר, בעצם כל השורה הזאת זזה ימינה ב-2. ה-3 זז לפה, ה-2 לפה, מינוס 1 לפה, בשני מקומות ימינה. זה זוזה בזמן במינוס 2. עכשיו בואו נראה מה זה y של n, בלי התזוזה. y של n בעצם אומר לנו שזה n כפול x של n. n כפול x של n, כלומר 0 כפול 3 זה 0, 1 כפול 2 זה 2, 2 כפול מינוס 1 זה מינוס 2, 3 כפול 5 זה 15 וכן הלאה. כלומר יש לי פה את ה-x של n, שזה זה, מוכפל ב-n, אני מקבל את ה-y של n, זה זה. נמשיך הלאה. עכשיו בוא נראה מה זה ה-y גג של n, כלומר הגג, ה-y, הפונקציה y, המוזזת בזמן.
אנחנו יודעים שה-y גג של n שווה n של x גג של n, כלומר המוזז, כלומר n כפול x של n מינוס 1, או במילים אחרות n כפול x גג, n כפול x גג, כלומר 0 כפול 0 זה 0, 1 כפול 0 זה 0, 2 כפול 3 זה 6, 3 כפול 2 זה 6, 4 כפול מינוס 1 מינוס 4 וכן הלאה. ועכשיו נשווה את זה ל-y, כלומר לערך הזה שמוזז מינוס 2, כלומר ימינה. ניקח את השורה הזאת ונזיז אותה מינוס 2, כלומר נזיז אותה ימינה ב-2. אנחנו נקבל את הדבר הבא, כלומר לקחנו את השורה הזאת והזזנו אותה במינוס 2, כלומר הזזנו אותה ימינה, 2 הזה עובר לפה, מינוס 2 לפה ו-15 לפה. אנחנו רואים שהמקרים שונים, כלומר פעם אחת שחישבנו את זה על התזוזה, קודם כל על ה-x קיבלנו את זה, ושהזזנו את זה במינוס 2 את ה-y שלנו, אנחנו מקבלים את זה, השורה הזו והשורה הזאת הן לא זהות, ולכן הפונקציה הזאת אינה קבועה בזמן. אז מה ראינו בסרטון הזה? התחלנו בעצם בהגדרה של מערכת ומה זה מערכת. דיברנו שיש לנו קודם כל מיני קריטריונים לסיווג מערכות. אנחנו ראינו פה שני קריטריונים, ליניאריות שבנוי מחיבוריות והומוגניות. שני התנאים האלה, חיבוריות והומוגניות, חייבות להתקיים כדי שקריטריון הליניאריות יתקיים. וראינו עכשיו גם מספר דוגמאות לקריטריון נוסף, האם המערכת קבועה בזמן. בסרטון הבא נמשיך לראות את הקריטריונים כמו סיבתיות, הופכיות, יציבות, זיכרון וכן הלאה. בהצלחה.